טבלאות חשובות ביותר שתראו ומלמדות על חשיבות ומשמעות קודים בתורה. אם כן, מה שאתם רואים פה זה מספר של מייקל דרוזין שנפטר לא מזמן, באנגלית חלק שלישי, Bible Code, Changing the World, קודים בתורה, שינוי בעולם. זה הספר, באנגלית יצא, אבל לא חושב שבעברית, רק הספר שלו הראשון יצא בעברית. בכל זאת, זה מה שהוא מצא. הוא אהב מאוד את אובמה בשעתו, ולכן מצא פעם אחת בתורה, ישנה עתיד עולם, באחרית הימים, כן, זה מה שהוא מצא, ואת אובמה הוא מצא פה. טוב, מה שאנחנו מצאנו, נראה אחר כך. דרך אגב, כשראיתי את הדילוג של אובמה שהוא מצא, ישנה עתיד עולם, ראיתי שזה המשך הוא שלא אובמה, לא ישנה. נו. מי ישנה? אולי נראה בטבלה אחרת. בכל זאת, זו הטבלה שהוא מצא, הוא הביא בספר שלו, כפי שאמרנו, Bible Code, Changing the World, ידוע, שהוא עסק מאוד, הסיפור עליו מפורסם, שהוא גילה את הקודים בתורה, שבא לארץ לראיין אנשי צבא גבוהים, איך הם מתכוננים לסקאדים, אז אמרו לו, קצין אמר לו, יש פרופסור, בעצם גם דון ויסטונג מצאו בפירוש, שיפול סקאד, והתאריך שהוא ראה את זה, הוא ראה את המיטוט של הקודים, והוציא ספרים. הראשון, ידיעות האחרונות, גם הוציא עד סופן התנ"כי, אבל אחרי זה, קצת השתנו דברים. דרך אגב, דיברנו איתו, גם אנחנו מכירים בכל זאת. ושמענו נפטר לפני כמה זמן. בכל זאת, זה מה שהוא מצא. נו, נחמד כמובן, אנשים ראו, התפעלו באמת אובמה. לא. אז כדאי להעיר את הדברים האלה. דבר ראשון, הדילוג שאובמה שהוא מצא, זה 9683, כלומר מאות לאות, מאלף לבב, 9683, זה הסקיפ, דרך אגב. מה שאומרים פה זה תוכנה, שאומר לך בדיוק איפה זה מתחיל, איפה זה נגמר בתורה. אם כן, טוב, 9683, דרך אגב, גם לא בא מארצו דילוג. אבל תראו, כמו שלפני הדילוג הזה היו כמה אלפים אחרים, אובמה, אותיות שגרתיות. כמה פעמים אובמה יש, וזה לקחנו חלק, לא את כולם. אז רק כמה שיש, לא עשינו את כולם, יש הרבה, 2,118, נו, טוב. אז למצוא את אובמה, ישנה עתיד פה, כן, יש עוד כמה פעמים, בגלל שהוא מופיע אפילו במקומות אחרים פה, שזה לא אומר שום דבר, בגלל שהוא כך הרבה אלפי פעמים מופיע. ותראו, בטבלה אחרת, יענה לכם אובמה אחר, באותו מקום, כלומר זה לא אומר שום דבר. אבל מה שכן יאמר משהו, זה תראו בטבלה. אם כן, בואו נראה את הטבלה, שעשינו גם ישנה עתיד, עם הרבה תוספות שמלמדות אותנו מי באמת יכול לשנות את העתיד. אם כן, תסתכלו טוב טוב, זה אותו מקום, גם פעם אחת בתורה, ישנה עתיד, עולם, זה אותו דבר מה שמצא. דרך אגב, מי שישנה, לא יש בבני ישראל, השם אלוקיכם, אבל נראה דברים אחרים מאוד מעניין. יכול יש לכם את אובמה שהוא מצא כמובן, ולא ישנה, כמו שכתבנו, כן. בכל זאת, מה עוד מופיע פה? כלומר, באחרית הימים, אבל מי באמת ישנה? מדהים מה שתראו עכשיו. מכאן מה שאתם רואים פה, ההופעה של נתניהו, מינימלי. ויחד עם זה, יש לכם את ההופעה מינימלית של טראמפ, כל שתי אותיות.
אין פחות מזה. כלומר, נתניהו, טראמפ מופיעים פה במינימלי, כן? והסיכויים למצוא ישנה עתיד עולם, באותה טבלה, באותו מקום, נתניהו וטראמפ שמינימליים, רחוק מלהיות מקרה. לא יודעים, טוב, טוב, איזה שינוי הם הביאו? השינוי של מדינות שהיו עוינות את ישראל, אוהבי ישראל, אוהבי ישראל, מאויב לאוהב. זה שינוי משמעותי ביותר, ללא ספק, ויהיה הלאה. בכל זאת, זה שינוי ברור ביחס של העולם לבני ישראל. לפני זה, המעניין גם שמופיע פה, אולי גם דברים מעניינים, דרך אגב, מופיע פה נשיא, טראמפ נשיא, ארצות הברית, הפוך, אמרנו הרבה פעמים, זה נקרא של דינים, כלומר, נשיא ארצות הברית, טראמפ, המשיח, מה קשור למשיח? המשיח זה בן ישי, המשיח, בגלל שהוא בחינת כורש, וכורש נקרא משיחי, בגלל שהוא עזר לעם ישראל, להתנחל לעצם, הקדוש ברוך הוא. כורש משיחי, כן, קיבל את הפקודה, והוא עשה את זה, הציר לישראל לחזור לארץ, להתנחל, אפילו אמר, שיבנו בית המקדש, ולא, היו שם גם אויבי וצורי ישראל, שכמובן נפריעו. בכל זאת, מה שמעניין ביותר זה, ישנה העתיד, בני ישראל השם לא כוחם, הכל ביד השם, כבן בתורה, כן, התורה, אבל לא ספק שנתניהו וטראמפ הביאו את הנישואי, את השינוי הזה. ולכן באמת טראמפ הוא בחינת מהמשיח, אבל גם עוד משיח. בן ישי מופיע פה, פשוט לא יומן. בן ישי, משיח שעבורים אליהו ביחד. מה שאנחנו צריכים כדי לזכות לגאולה, למשיח, משיח בן יוסף, משיח בן ישי, מה צריך? צריך את התשובה, תשובה אמיתית, זה מה שצריך, צריך אמונה. בזכות אמונה יצאו ישראל מצרים, בזכות אמונה יצאו. מעניין שמופיע פה תשובה, התשובה, גם בהגבלה מופיע פה תשובה, אין פה המשך לא, אבל התשובה מופיעה, והתקווה פקוד תתקדם. עכשיו נפקד מפקוד אותם, אני חושב פקוד תתקדם, זה ב-A, תבשין, פ-א', כן, ממש לא יומן, השנה הזאת. כל הטבלה מעניינת, משמעותית ביותר, חשובה ביותר, וכפי שאמרנו, ההבדל בין חושך לאור, שונה איתי דובמה, לא, יש איזה שום משמעות, כל כך הרבה פעמים הופיעה, מופיע הדילוגים הזה, אובמה אותיות שגרתיות, מה גם שגם לא אובמה. בכל זאת, זאת טבלה, טבלה משמעותית ביותר. כשאמרנו פעם אחת בתורה, מופיע, יש לנו את זה. ופגישות טובה עם בני יוסף, שכמה שבני יוסף, בני ישראל, השם. וכמובן ההופעה המינימלית בתורה של נתניהו ושל טראמפ, ובדיוק בפסוקים המתאימים, המשיח, כן, מבחינת כורש, שמופיע פה גם כורש, ומשיח בן ישראל. העיקר לעשות את זה את התשובה, רק על ידי התשובה, כפי שאומר הרמב״ם, אין ישראל נגלים אלא בתשובה. הוא כבר הבטיח התורה שיחזרו. נו, למה יחזרו? אם זה הקורונה, אם זה צרות אחרות, מי יודע. בכל זאת, כדאי לחזור כבר עכשיו, התשובה היא שתביא לו את בן ישי, תביא לו את בן יוסף. כן, אנחנו עכשיו בדיוק ביום יוסף של רחל, פה בארצות הברית, כן? וידוע, ברוך רוזנבלום מביא דברים מדהימים, שבקבר רחל נמצאים על תיקוני הזוהר, תיקוני זוהר על ה... פסוק מי ייתן לי במדבר מלון אורחים, אומר תקנה הזוהר, אפשר לשמוע את רוזנבלום, פרשת וישלח, ואומר הזוהר שמי אלו האורחים שנמצאים לקבר של רחל,
משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, לא יומן. הם נמצאים שם, מקום השכינה, כפי שמעגון מבינו שהשכינה נמצאת בקבר אחר, אתם יודעים יותר מהכותל הערבי, פשוט לא יומן, כל הזכויות, אפשר לשמוע את כל זה, בעשה של הרב ברוך רוזנבלום, הם כותבים, הרב ברוך רוזנבלום, רחל, פשוט לא יומן, גם הוא מביא גימטיה מעניין, שפינקוס הביא את זה, אבל מיליון שבאמת אני מסעתי את זה כבר מזמן, שקבר רחל עם הגימטיה זה גימטיה ישראל, קבר רחל זה 540, עם הגימטיה זה 520, בגלל שהיא, כפי שמביא, הרבה מדרשים, הרבה דברים מעניינים ביותר שמביא הרב רוזנבלום, אבל היא באמת הייתה אימא של כל ישראל, היא עוד נתנה את הסימנים ללאה, הדודאים, בכל זה דברים מעניינים, חשובים, ודווקא מתאימים ליום הזה, שישנה העתיד, בן יוסף, בן ישי, שהם נמצאים שם, בקבר אחר, ומאם היום קשה קצת להתפלל שם, אבל נו, השם יעזור, שמי שמתפלל, יביא אותנו, נקווה, לבן ישי, לבן יוסף, אנחנו באחרית הימים עכשיו, ולא ספק. כן, טבלה מעניינת ביותר בימים אלה.